בוקר טוב לכל מי ששמע אותי, מדבר הרב דניאל עשור. אני שומע את הדיונים וכואב כמותכם את כל מה שקורה פה, כל הבלבול הנורא שמתחול כאן בחברה הישראלית. אנחנו יהודים וצריך לדעת שכל העולם מסתכל בסופו של דבר עלינו, איך אנחנו נפתור את הבעיה, כל העולם עיניהם נשואות אלינו. אנחנו הראשונים שיצאנו מעבדות ואנחנו הראשונים שיצאנו משואה, ולמעשה איך אומר הנביא ישעיה, והלכו גויים לאורך ומלכים לנגע זרחך. באחרית הימים עם ישראל הוא לא סתם יהיה אור לגויים, אלא הוא יורה דרך כיצד יוצאים מכל המבוך הזה, כי בסופו של דבר גם מי שיוביל את עם ישראל החוצה זה הגאולה השלמה ומשיח בן דוד, כנגד הסדר העולמי החדש וכל הממשלת הצללים, ממשלת הזדון של העולמית שמשתלטת כאן כרגע. ואני רוצה לומר לכם שסתם בחשבון פשוט, אם עושים חשבון ורואים שחברת מודרנה ופייזר טוענות שאחוזי ההצלחה שלהם 95%, אז בוא נעשה חשבון פשוט, כמה נפגעי קורונה, בהנחה שבכלל הם נפגעי קורונה על פי שיטתם, נפגעו או נדבקו? 3,000, נאמר 3,000 איש בישראל, חלקם אסימפטומטיים, חלקם סימפטומטיים, חלקם מתים, חולים, לא משנה. 3,000 סך הכל נפגעים לכאורה. אוקיי. אם אנחנו מסתכלים על חברת פייזר ומודרנה שטוענות שאחוזי ההצלחה שלהם בחיסוני הקורונה הם 95%, אז חשבון פשוט עם מחשב, 5% מכלל האוכלוסייה ייפגע. 5% מכלל האוכלוסייה תיגרם לו תמותה או אוטיזם או מחלות אחרות נוראות כתוצאה מהחיסון. כפי שכבר ראינו שבפיילוט שעשתה חברת פייזר מתו שני מחוסנים. אז אנחנו רואים שיש להם אחוז, בהנחה שהם לא מרמים וזה לא פרסומת והם טוענים שיש להם אחוזי הצלחה של 95%. כמה זה 5% מכלל האוכלוסייה הישראלית? אנחנו 6 מיליון יהודים בישראל. אם תעשו חשבון כמה אמורים להיפגע מהחיסון, תראו ש5% מכלל האוכלוסייה, הרי אחוזי הצלחה הם רק 95%, זה 300,000. בעצם אפילו לא מדובר פה בלהחליף פרה בחמור, מדובר פה בטיפשות גמורה או רשעות, אבל מדובר פה שבמקום ש3,000 מי שיפגעו, ייפגעו 300,000, זה 5% מכלל 6 מיליון. אם כן יוצא שזה לקחת 3,000 איש ולהכפיל את זה כפול 100, וזה מספר הנפגעים שיהיו כתוצאה מהחיסון לשיטתם. ריבונו של עולם, שכל פשוט אומר שאסור להתחסן. עכשיו אני טוען שחברת פייזר ובכלל הוא אשמה בהונאה הגדולה ביותר בתבל, היא כבר גרמה לתמותה באפריקה וגרמה היו נגדה תביעות ענקיות על פגיעה מחיסונים. היא איננה נאמנה, אין לה נאמנות. גם לא חברת מודרנה שנרכשה על ידי הסינים ב-70 מיליון דולר, גם לה אין נאמנות. אנחנו לא סומכים על חברות שאין להם אפילו לא את הניסיון, כן? או ניסיון כושל. אנחנו מדברים פה על חברות לא אמינות וחברות שמבחינתנו הן גובלות בפשיעה או ארגוני פשע לכל דבר ועניין. אז מה קורה לאותם רבנים שבחברה הישראלית, או כאן, אני יודע מה, הרב פירר או מי שיפסוק כן לקחת חיסונים? משרד הבריאות הישראלי, שהוא כפוף למשרד הבריאות העולמי, שהוא ארגון פשע לכל דבר ועניין,
שמי שעומד בראשו בסופו של דבר זה ביל גייטס, אז הארגוני הפשע האלה שכבר הצהירו שאין יש להם עניין לדלל את אוכלוסיית העולם, ביל גייט מצהיר את זה מעל הבמה, אף אחד לא יכול להכחיש את זה, הוא עומד ואומר, תרמתי 10 מיליארד דולר כדי לייצר וקסין על מנת לדלל את אוכלוסיית העולם בין 10-15%, זאת אומרת הוא רוצה לגרום עקרות, הוא אומר את הדברים כדי לדלל את אוכלוסיית העולם, כי יש פה בעיה, הוא רוצה ליצור פתרון בר קיימה של הצרכים שכדור הארץ יכול לספק לאוכלוסייה, צריך למעט את האוכלוסייה כדי שתהיה התאמה בין הצרכים ובין היכולת של כדור הארץ לספק את הצרכים וכו'. בקיצור, יש להם אג'נדה של תורת היוגניקה של דילול אוכלוסיית העולם, הם מצהירים על כך בריש גלי, והארגונים הללו הם לא נאמנים. מה הם יעשו כדי לשכנע את הרבנים שלנו? הם יראו להם, הרב פירר או רבנים אחרים יקבלו נתוני אמת? בוודאי שלא. הם יטענו שהחיסונים הללו מכילים דברים אחרים ממה שהם מכילים. הם, ובכי הרב פירר עכשיו ילך למעבדה וילך לפרק את, ה, את, ה, את, ה, את הרכיבים השונים כדי לגלות האם רימו אותו או לא, ויותר מזה, האם הם, לא, הם יתנו לו את הדבר הנכון? כמדומני שיש פה מגמה של ארגוני הפשע בצורה מתוכננת לבוא ולהונות את הגדולי ישראל ואת הרבנים שלנו, ואם אנחנו לא כאלה תמימים ולא כל כך נאיבים ואנחנו מבינים את עם מי אנחנו מתעסקים, ודבר ראשון צריך לדעת עם מי אנחנו מתעסקים פה, צריך לדעת עם מי אנחנו מתעסקים, מה הקרדיט של האנשים האלה, מה הקרדיט של משרד הבריאות של ה-HWO, מה הקרדיט שלהם, איך ייתכן שה-CDC פתאום יוצא בהצהרה בארצות הברית שהוא אחראי על כל הבריאות באמריקה, שרק 6% מכלל כל הפרסומים שהתפרסמו על חולי קורונה, רק 6% אמת, זאת אומרת 94% מכלל הפרסומים בארצות הברית הם שקר. מי אומר את זה? הם אומרים את זה? אז בואו נניח לכל הקונספירטורים בצד, אוקיי? הם, אגב, הם לא קונספירטורים, הם רק חושפי קונספירציות, הם חושפי אמת, אבל בואו גם זאת הטעיה נוספת שהתקשורת משתמשת בה כדי להפליל את חושפי האמת ואת מגלי האור האמיתיים, כדי להדיס דיס-לגיטימציה בתקשורת. אבל אנחנו, מה אנחנו רואים? מתוך דבריהם למדנו שהם משקרים, מתוך דבריהם למדנו שהם פוגעים באוכלוסייה, מתוך דבריהם למדנו שהם לא נאמנים, ולו רק מתוך דבריהם, ולו רק מתוך הפרסומים שלהם. החשבונות הם פשוטים, אפילו אם אנחנו משתמשים בשכל בסיסי, אני כבר לא מדבר על זה, שיש ראיות למחביר, כמו אג'נדה 21, שעליה חתומות מדינות מ-1992 בסן פאולו, ברזיל, של 194 מדינות שחתמו על, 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 על פתרון בר קיימה ועל הצורך בדילול אוכלוסייה עם אג'נדה 21 וכן על אג'נדה 2030, הצורך לזרז את תהליך הפתרון המיוחל של דילול אוכלוסייה. אז אני חושב שגם אם יש פסקים, לצערי, אני לא חס וחלילה בא וטוען שרב פירר או רב קניבסקי או גדולי ישראל הם בעצמם חס וחלילה משתפים פעולה, או זה, הם מרומים, צריך לדעת אם יש להם עסק, הם מתעסקים עם לבן, הם מתעסקים עם מיסב, הם מתעסקים עם ערב רב, הם שנותנים להם נתונים, יתנו להם נתונים לא אמת. ופשוט שהם יפסקו פסקים כאלה אם באמת הנתונים שמציגים בפניהם נחשבים מבחינה אקסיומטית כנתוני אמת. אבל זה לא המצב, זה לא המציאות, לצערי. וצריך לדעת שיעקב אבינו איש תם יושב אוהלים, אבל למרות זאת הוא אומר ללבן, אחיך אני ברמאות. הוא לא טיפש, תמים זה לא טיפש. יעקב איש תמים יושב, תמים זה שלם,
שלם לדעת אם יש לך עסק, יש לכם עסק עם לבן, ואנחנו תמימים, אבל אנחנו יעקב, שלם, ואחיך אני ברמאות, אנחנו יודעים שהם מרמים. אנחנו יודעים מי זה עשיו, אנחנו יודעים מי זה לבן, אנחנו מכירים גם את המלך וגם את עשיו, לדעת שכל דבריהם, דברי בלע ואנטישמיות, עשיו שונא ליעקב על החי. כמו כן, בקשר לפסק של הרב פירר, אז צריך לדעת שהרבה שלו זה הבלז הרבה. הרבה מבלז, רואים, בלז לא חושב כמותו. אז קודם כל הרבה שלו לא חושב כמותו, זו אמירה חשובה, צריך לדעת את זה. ודבר נוסף, בית הדין של רב קרליץ ישב ודן בדברים, ובשיקול דעת החליט להיזהר. למה החליט להיזהר? כי הם מתארים לעצמם שמשרד הבריאות ונציגי משרד הבריאות ינגישו בפניהם נתונים שראו יפה, אבל הם מבינים גם כן שייתכן שהנתונים הללו הם לא נתוני אמת, ושהדברים מוצגים בצורה מסוימת וצריך לבדוק בשטח מה קורה, ולכן הם מחליטים להיזהר ולדחות את זה לעוד זמן ולראות מה קורה לאנשים שכן מתחסנים במקומות אחרים לפני שהם בכלל מחסנים את החברה החרדית. אבל גם צריך לדעת שאפילו אחי גם כך גם בית הדין רב קרלי של רב קרלי של רב ניסים קרלי עם רב סילמן והרבנים החשובים, גם שם ייתכן מאוד שמה שיקרה, אם אנחנו מבינים שאנחנו מדברים עם אנשים לא אמינים כל כך, אז הם ידאגו לכך שהמחוסנים הראשונים יקבלו או פלסיב או חיסונים מסוג מסוים שהתוצאות שלו שלא יהיו לו תוצאות שליליות, או שיהיו לו תוצאות שליליות לטווח ארוך או זמן ארוך מכדי שהם יוכלו לבחון את הדברים. הדברים הם ממש לא פשוטים, אנחנו צריכים לדעת אם יש לנו עסק. ברגע שאנחנו מבינים אם יש לנו עסק, אנחנו מבינים שגם אם אנחנו לא נראה את המפגע בזמן קצר או בזמן כזה או אחר, לא אחרי הגל הראשון של החיסונים נוכל לראות את הפגיעה מהחיסונים. כי אז ברור שלא יהיה גל שני של חיסונים שלישי. הם מספיק חכמים כדי להבין איך לבצע את זה בצורה שהציבור ימשיך להתחסן, כי זה מה שהם רוצים לחסן את כל האוכלוסייה. אז יש לנו עסק עם אנשים שמבחינתנו הם לא נאמנים, וצריך להבין את זה. ואם אתם מבינים את זה, אני יכול להבין את האפולוגטיקה של בית הדין, או את הפוליטיקה של בית הדין, או את הגישה הזהירה שלהם של לבוא ולדחות בקש כרגע לעת עתה, כי מה לומר להם? לומר להם שלא, ואז להיכנס לאימות עם משרד הבריאות ועם השלטונות, אז אולי באמת צריך לומר להם לעת עתה לא, אבל בוא נראה במקומות אחרים, אבל אולי זה גם כן טקטיקה יפה של בית הדין, אבל באמת באמת מצד האמת, גם לאחר זמן הם לא יוכלו לבחון את הדברים, כי פשוט מאוד, ברגע שהם מבינים שיש חשדות, הם ידאגו שהמחוסנים הראשונים לא יהיו להם סימפטומים שליליים, הם ישתמשו בפלסיבו, יחסנו את הרופאים בחיסונים לגמרי אחרים, ובאמת התוצאות לא יראו לזמן קצר, כך שהם יכולים לשכנע את הציבור החרדי חלילה להתחסן בגל שני, ואז כן יהיו לזה תוצאות שליליות, השם ישמור. לכן בעזרת השם אנחנו מקווים שבאמת הקדוש ברוך הוא פה רואה הכל ושומע הכל ויסייע לעם ישראל להוציא אותו מהפלונטר הנורא הזה, ורק הקדוש ברוך הוא, ואין לנו על מי להישען אלא לבינו שבשמיים, ואין הדבר תלוי אלא בתשובה וזעקה, כי יצרה אל יעקב ממנה יבשע. אם נדע שאנחנו ביצרה, אז אנחנו נדע להרים את העיניים לשמיים ונדע לחזור בתשובה ולהחזיר בתשובה את עם ישראל, ואז נבטל גזרות. אבל אם אנחנו שעננים ואנחנו רוצים לחזור ליום יום, אנחנו לא רוצים לצאת ממצרים, אנחנו לא רוצים לצאת מהחיים הגלותיים שלנו פה אל הגאולה ואל מלכות בית דוד, אז אנחנו באמת אז חמושים עלו בני ישראל, אז חמישית עלו בני ישראל, מה לעשות, ממצרים.
הרבה, ארבע חמישיות רצו להישאר בעולם החושך, רצו להישאר במצרים, ולא נגלו, ומתו במכת חושך. והשם ישמור, אנחנו מקווים שכל עם ישראל יגאל פה. אנחנו רוצים, מתפללים שכל עם ישראל יגאל, אנחנו רוצים לעורר אותו, להבין שיש פה צרה, כדי שירים את העיניים לשמיים, וכדי ששבעת עניים אתה תשמע, אז צעקת הדל תקשיב ותושיע. איך אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו בסנה? שמעתי את נעקתם ואזכור את בריתי. בואו נזכיר לבורא עולם, כי מה שהיה הוא שיהיה. נרים נעקה, זעקה, כדי שהקדוש ברוך הוא ישמע וישלח את משיחו לגאול אותנו, אמן.